שלום לכם, אתם איתנו, ערוץ 20 משאל עם. אנחנו שואלים את העם, לא את הסוקרים, לא את המתווכים. אנחנו רוצים לדעת באמת ישירות מה העם חושב. לכן אנחנו מדברים עם העם, לא עם מנו גבע, עם העם אנחנו מדברים. והפעם כמובן הסגר, אנחנו עכשיו דקה לפני הסגר של הסגר. אנחנו בסגר, אבל שנייה לפני הסגר שיסגר הסגר. זאת אומרת, הסגר מחמיר, זה סגר מתוך סגר. ואנחנו רוצים לראות מה אנשים חושבים, אם צריך להחמיר את הסגר, אולי צריך לפתוח, אולי הם כועסים, הם שמחים, כן, לא. נשאל אותם ישירות עכשיו, את כולם פה. וחבר'ה, בתור סגר יש פה מלא אנשים, אז בואו נראה מה קורה ומה הם חושבים. משאל עם, מתחילים. ואנחנו מתחילים, מה העם חושב על הסגר? ואני כבר עם החבר הראשון שעבר כאן במקרה, אבל אני קצת מכיר אותו. מרדכי הצדיק, מה שלומך? ברוך השם, ברוך השם. ערב שבת קודש. זה שודר ביום ראשון, אז הולך בדוגע לשודר. הדבר החשוב שאתה אומר לך, תגיד את האמת. האמת, אמת. אתה אדם שאומר אמת, אני מכיר אותך הרבה שנים. אנחנו לקראת סגר יותר מסגר שהיה סגר. אנחנו עכשיו בסגר, אבל זה לא מספיק סגר. אנחנו יוצאים לסגר יותר מהודק. אתה בעדו, אתה נגדו, כן, מה אתה אומר? תראה, אני בעד עם ישראל, אבל סגר לא יעזור. כדי שיהיה טוב לעם ישראל, אני לא אומר שעם ישראל צריך לחזור בתשובה. אני אומר שעם ישראל צריך לאהוב אחד את השני יותר. לכבד את אחד את השני יותר. אהבת חינם, אהבת חינם. אני אומר את זה יום-יום, רגע-רגע, זה לא משנה. דתיים, חילונים, ערבים, נוצרים. אהבה בין אדם לחברו. לכבד אחד את השני. זה כולם עושים. אהבת חינם. עוד אחד, אנחנו בטח, אין ספק. זהו, לא יעזור סגר. אז לא טוב. לא יעזור סגר. תראה, קודם כל יש לנו ראש ממשלה טוב, זה ביבי נתניהו. שכולם יריבו, יפתחו מפלגות, יעשו מפלגות, זה לא יעזור כלום. יש ראש ממשלה אחד טוב, שהקדוש ברוך הוא אוהב אותו באמת. למה? כי זה אדם שאכפת לו מכל דבר שקורה בעם. אבל זה לא יעזור מבחינת סגר. צריך לאהוב אחד את השני, לפרגן אחד את השני. התרופה זה אהבה, לא סגר. ברגע שיש אהבת חינם, שעם ישראל מאוחדים, אף אחד לא יכול עלינו, כולל המחלות. אז אתה בעד לפתוח את הכל ולהיות רק לאהוב. לאהוב ולפתוח. לאהוב, הכל יהיה בסדר. ולפתוח את הכל. הכל יהיה בסדר. טוב, הנה, הוא לא בעד סגר, חבר'ה, מה, לא כולם? מה זה יעזור סגר? צריך לאהוב אחד את השני. מרדכי, מה איתך? רק לאהוב, רק לאהוב. אין עליך, יא צדיק. אין כמוך, אני מכיר אותו חצי יובל. חצי יובל. למעלה מחצי יובל. חצי יובל, אבל. אין כמו עודד מנשה. הנה, בוא נראה מה הוא אומר, בוא נראה מה הוא אומר. מה שלוחה, אדוני? לא, אני נגד, אני בדיוק הפוך עם מה שהוא אומר. תגיד, אז תגיד. בוא נשמע. מה אתה אומר, יקירי? מה קוראים לך? יורם. יורם? כן. יורם, תגיד לי, יורם, מה אתה אומר? אתה בעד הסגר שאני מסתגר עכשיו, או בעד לפתוח? כי אנחנו יוצאים מסגר לסגר. יותר מהודק. אני חושב שאני בעד הסגר עד שיפתרו את הבעיה שלנו. אז אתה בעד? כן. אבל אתה יודע עכשיו מה שקורה פה עכשיו? לא יהיה פה בן אדם. הכל יהיה סגור, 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 סגור. לא, אני יודע מה שהם סובלים. אבל אנחנו מדברים על כל העם. כולם יסגרו, אתה בעד? למה אתה בעד? לפתור את הבעיה הזאת, כן. זה יפתור את הבעיה? אני חושב שכן. אם לא יעשו הבדלים בין קבוצות מסוימות, וכולם יסגרו, לא שחלק כן וחלק לא, לא יעשו אפליות, אני חושב שזה שווה. שווה. תודה, יורם, אתה מקסים. כל הכבוד לך. מה אני אגיד לכם? מדהים, מדהים, מדהים. שלום, שלום, שלום. בוא. שלום לך, גברתי, מה שלומך? מה שלומך? תודה. תודה? שלומך תודה. שלומך תודה. אדוני, מה שלומך? עודד אמר להרים ידיים. בדיוק. תזכיר את השם שלך? דני. דני? דני הצדיק פה איתנו. דני, שאלה פשוטה. אנחנו בסגר ויוצאים לסגר עכשיו יותר מהודק. כן. ממש סוגרים את הכל, כמו חונקים. אתה בעדו או נגדו? אני בעדו. תסביר ותנמק ותפרט. אנחנו צריכים שלא תהיה תחלואה, אז צריכים סגר, שנהיה בריאים כולנו. אומנם התחסנו. אבל צריך שיהיה סגר. הסגר יעזור להוציא אותו מהתחלואה? נקווה, נקווה, מה נגיד לך, אם יעשו סגר רציני ובאמת ישמעו להוראות, אז יהיה... גם אנחנו, גם עכשיו אנחנו בסוג של סגר, נכון? גם עכשיו בסוג. תסתכל, תסתכל. זה סגר, זה סגר זה? זה צחוק מהעבודה. עכשיו בסגר, הסגר המלא, זה יהיה יותר טוב? נקווה, נקווה. אתה תבוא לעבודה? אני... עובד חיוני. כן, הכל טוב. שלום לך, יקירי, מה שלומך? מצוין, מה שלומך? שמחה בישראל. אילן גרינפילד. גם בחול ככה קורא לך אילן בכל מקום בעולם. למה לא? נכון, אילן זה שם יפה. אילן זה אילן. אילן ואילנית. אילן, תגיד לי, אתה יודע שאנחנו עכשיו יוצאים לסגר מלא. מתוך סגר מלא, אנחנו יוצאים לסגר יותר מלא, יותר מהודק. אתה בעדו או נגדו? בעדו ב-100%. תסביר, תנמק ותפרט. תשמע, המדינה שלנו היום, לצערי, לא עובדת על פי מדדים רפואיים. היא עובדת על פי מה שאני שונא ומה שהוא שונא. היינו אמורים להיכנס לסגר לפני שבועיים לפחות, לצערי לא הסתייע,
אני לא יודע מי להאשים, אני חושב שצריך להאשים את כל הפוליטיקאים ואת כל האזרחים. אני חושב שחייבים לעשות סגר. יש מדינה שיש לה את מרב החיסונים מכל העולם, אנחנו במצב מאוד מתקדם, יש לנו ממשלה שעושה המון דברים טובים, גם עושה פאשלות, ולכן עוד סגר אחד, אם הוא יהיה נכון וחזק, יש סיכוי שלקראת פסח נצא לחופשי, כמו שצריך. הסגר הזה המהודק יעזור מאוד. אני משוכנע שהוא יעזור, אנחנו יודעים שהנגיף עובר במגע של אנשים, ולכן ככל שיהיה פחות מגע, יעזור יותר. ובינתיים הוא ימציא איזה מוטציה חדשה, דרום אפריקאית, ועוד פעם יצטרכו לסגור. אני לא חושב שצריך לחשוש מזה. אני חושב שיש לנו מדענים מספיק טובים, גם בארץ וגם בעולם, שפועלים בצורה הנכונה, בדרך הנכונה, יהיו עליות, יהיו מורדות, כמו כל החיים. בסך הכל אנחנו צריכים להסתכל קדימה, אנחנו צריכים להגיע למצב שאנחנו מורידים את התחלואה לרמה מסוימת, שגם המערכת הרפואית יכולה להסתגל אליה ולטפל בה, ובסוף, איך אומרים? בסוף הכל יהיה טוב. אנחנו נפתח ונסגור, נסגור ונפתח, מסגר לסגר מלא, מסגר יותר מלא, פחות מלא, ככה נחיה? תשמע, הנגיף לא שואל אותך, לא אותי, לא את ראש הממשלה שלנו ולא את הקנצלרית של גרמניה. לצערנו, זה מצב שהגענו אליו, שאנחנו צריכים לפתוח ולסגור. אני חושב שאף אחד לא היה רוצה לפתוח ולסגור, אבל יש לנו בעיה. אם לא היה נגיף, אני משוכנע שלא היה סגר בשום מקום. אז אנחנו צריכים להתמודד עם זה, אתה יודע. זה עולמי, אתה אומר, אין מה לעשות. זה מכת, זה חורבן עולמי. תשמע, כמו שרוב האנשים בעולם מתמודדים עם הפרנסה שלהם מדי חודש בחודשו, קמים, יורדים, עולים, יורדים, אלה החיים. אז כל פעם יש לנו מאמורה חדשה, מצבנו במדינה מצוין, יש לנו מדינה במצב כלכלי טוב, מדינה במצב באמת פנטסטי. בוא, עוד קצת, ונצא. פוק שחרון, יאללה, סגר אחרון. תודה רבה, אילן. כל הכבוד, כל הכבוד, כל הכבוד. שלום, שלום, שלום לך, יקירי, מה שלומך? ברוך השם. תזכיר לי את שמך. עמי, נעים מאוד. עמי, נכון, עמי, איך שכחתי, עמי. באמת, תגיד לי רגע, אתה בעד הסגר המתהדק או נגדו? אני לא בעד ולא נגד, אבל אין ברירה, והסגר הוא... חובה. כן. אין מה לעשות, אומר. ממש ככה. אבל זה, הנה, גם עכשיו יש סגר, לא? כן, כמו שאתה רואה, אחלה סגר שבא עולם. לא רואה פה, לא רואה פה, זה יום, זה יום סגר. עצמאות פה היום. סגר דרבנן זה לא סגר דאורייתא. אז היום, אבל בעד סגר דאורייתא אתה ממליץ, אתה בעד. אני ממליץ, בעד. אם זה דאורייתא. רק אם זה דאורייתא. משקל להחמיר את הסגר. אין מה לעשות. אין מה לעשות. אבל אנשים פה לא יעבדו, פה הכל יהיה סגור, כולם לא יהיה מה לאכול. בעזרת השם, אנחנו נעשה את זה כדי שבזמן הקרוב אפשר יהיה לחזור לשגרה מלאה. וזה החבר שלך? לא, הוא לא חבר, כולם חברים. הוא לא חבר שלך, הוא לא חבר שלך. כן, רבותיי, כל ישראל חברים, אנחנו קליינטים פה בשוק. יוסי הקריש. רוצה להגיד לכם שהסגר הזה גם הורס לנו את הפרנסה, וצריכים להביא אוכל לילדים לבית שיוכלו משהו, וסוגרים לנו פעם, פעמיים, שלוש. אז אתה נגד הסגר? זה מדבר סגר תרחה. כל אחד שיתמודד וישים מסכה ויעשה את ההשתדלות, ההיגיינה והכל, ובעזרת השם נצא מזה, והכלכלה לא תיארס במדינה. אתה אומר שאתה נגד הסגר. כן. הסגר הורס אותנו. אומרים שאין ברירה, אין ברירה. אבל זה לא עזר, גם עכשיו זה לא הוכיח את עצמו. תן לו. בעזרת השם. מאה אחוז, תודה יוסי. תודה. שמך? יעקב נוכריאן. יעקב נוכריאן, אתה בעד הסגר או נגד הסגר? אני צד אחד בעד הסגר. צד שני, עכשיו הבעיה פה, אם יעשו סגר, אז אנשים בעלי עסקים פה בכל ירושלים יישארו בלי פרנסה. אז מה יצא מזה? אז אתה נגד הסגר. אתה נגד הסגר. אני חסיד נגד הסגר. למה שתשמע, אני בן אדם, גם אני בעל השכלה גבוהה וגם בעל עסקים גדולים בירושלים. זה ממש פוגע, אחר כך המשפחות יישארו בבית, אין פרנסה. חסר הרבה פרנסה. מה יהיה אבל עם הנגיף? אם יהיה סגר, לא יהיה סגר, יהיה נגיף, אנחנו נמות. מה אומר הולך? מה הוא אומר? הוא אומר סגר, תשמע. ביבי אומר סגר. ביבי. מה שמך? מה שמך? עמוס פה. עמוס, עמוס. אני אומר, אני תומך של ביבי נתניהו, אני לא מבטל עליו. רבותיי, אם ביבי נתניהו יצא מהממשלה הזאת, אנחנו צריכים לקפל את הדברים שלנו ולצאת מהארץ הזה. רק ביבי. ביבי יכול לעשות הכל. אני רוצה להגיד לה, רבותיי, ביבי נתניהו עשה שתי דברים הכי טובים. הוא הביא את החייל של הגליל שלנו, הביא אותו לארץ. ועוד דבר, אני יליד פרס. מה שהוא עשה, הביא את כל האטומי, הביא לארץ. רבותיי, יש לו חוכמה הכי גדולה ביבי נתניהו. הוא עשה דבר של... זה עולם, לא אפשר לשכוח אותו, את ביבי נתניהו. רק ביבי, רבותיי. לא יגידו לו.
אם אנחנו מבטאים על ביבי נתניהו, נשמע לכם, צריכים לקפל את הדברים שלנו ולצאת מהארץ. על השמאלנים רוצים לעשות, אם השמאלנים יהיו בממשלה הזאת, אנחנו, הוא יכול להביא, הוא יגיד לנו, השמאלני יכול להגיד, בוא כך, אתה רוצה ירושלים, אתה רוצה הר הבית, אתה רוצה רמת הגולן, אבל ביבי אחד ויחיד, אנחנו נשארים איתו, רק ביבי נתניהו! יאללה, זה מתקלקל. אתה בעד הסגר עמוס או נגד? אני בעד ראש ממשלת ישראל. זה לא שאלה. תקשיב, אני אגיד לך למה זה קשור. ראש ממשלת ישראל הוא כמו אלוהים. למה? המילה ישראל היא לא סתם מילה. עכשיו, אם הוא אומר סגר, הסגר! אני סגר. אם הוא אמר סגר, הסגר, זה סגר. הוא אמר כן. אם הוא אומר להיכנס לשירותים, אני נכנס לשירותים. ראש ממשלת ישראל זה לא סתם מילה. גם אם היה אחמד טיבי ראש ממשלה, גם אם היה אחי ראש ממשלה, מה אומר ראש ממשלה זה אלוהים. ומי שפוגע בראש ממשלה, אוי ואבוי. לא אוי ואבוי, אבל הוא ישלם. בסדר, אז הוא בעד סגר, הוא אומר ראש הממשלה. יואב, מה קורה? על הכיפאק. מה אתה אומר, לסגור יותר חזק? אתה בעד הסגר המסוגר? שום סגר ושום נעליים, להצביע רק לבגין, חבר'ה, הכי טוב. לבגין? אבל אתה בעד הסגר, הוא לא רוצה סגר. בוא. איך קוראים לך? אני רונן. רונן הצדיק, תגיד לי, אתה בעד הסגר שסוגרים עכשיו? לא. למה? כי אין קורונה. אין קורונה, אה? אין כלום, סתם. אתה יש לו נתנו לי קנס. בלי קנס, אבל אתה לא מפחד מהקורונה? לא, בכלל לא. אז אתה אומר שהסגר סתם חבל הזמן. כן, ברור. למה? ברור. רואים גם את המדענים, רואים בפייסבוק את כל מה שהם מספרים, הרופאים הבכירים, שהם לא מעורבים... מה, המציאו מחלה? הם לא מעורבים בקבלת ההחלטות בכלל. הרופאים הבכירים שבארץ. ואתה רואה את הסרטונים. שמעתי את גלי הרב, והיא רוצה שיהיה סגר. הם לא קשורים בכלל, הם לא מדענים. למה, הם פרופסורים? הם לא פרופסורים של הרפואה. הם פרופסורים של פיזיקה, של מתמטיקה. לא קשורים. הם סגורים למחלה לנגיפים. אני רואה סרטון שהיום שלחו ברשת, שרופאים בכירים בארץ אומרים לך שיש קורונה, בסדר. לא מסוכן. אבל לא בשביל סגר. לא בשביל להיבהל. לא צריך סגר. זה שפעת רגילה. שצריך להתמודד איתה, אבל לא סגר. אתה אומר לא סגר. לא סגר, בכלל לא. 100%. מה קורה? יש מה שלומך? שלום עודד. רגע, אני בא אליך, אני בא אליך. איך קוראים לך? אביטל. אביטל הצדיקה. אביטל, את בעד הסגר או נגד הסגר? נגד, נגד. למה, למה? אני לא חושבת שזה משהו שהוא עוזר, אני לא חושבת שזה מועיל במשהו. זה בעצם, במילה, דופק את העסקים. העסקים הקטנים. אולי אין ברירה? אני חושבת שיש ברירה אחרת. אם רוצים, יש ברירה אחרת. זה לא מה שיועיל. זה יוביל אותנו מסגר לסגר. עכשיו זה סגר לסגר יותר מהודק. זה לא בדיוק. מה שאני רואה, אין פה סגר בכלל. בדיוק. זה לא... יהיה סגר מסגר. מה אתה אומר, יקי? מה שמך? איך? שמך. יקי סרי. יקי. יקי, מה אתה אומר? אתה בעד הסגר או נגד הסגר? איך? אתה בעד הסגר או נגד הסגר? זה בסדר. לא אמרתי אם אתה בסדר או לא בסדר, אם אתה בעד הסגר או נגד הסגר. אני בעד הסגר. תסביר, תנמק ותפרט. אפרט, כי התחלואה גוברת. אנשים פשוט לא שומרים על מרחקים, נצמדים אחד לשני. אני אתן לך דוגמה. הרחוב הזה עמוס על עייפה, אנשים לא שומרים מרחק בין 2 מטר לפחות. ולא כולם מחוסים. מה יעזור סגר? מה? למה אתה... מה זה יעזור הסגר? אני מקווה שהתחלואה הזו תחלוף במהרה מאיתנו. אי אפשר את זה. צריך סגר. כן. טוב, אם אתה אומר את זה... תשמע, נעביר לפרסמות, בסדר? ואז נחזור לדבר הלאה עם עוד אנשים. נשיך למשוע או תשאול, בסוף ניתן לכם תשובה סופית. אם העם בעד סגר או נגד סדר, אבל זה בסוף אחרי שנשקלל את כל התשובות. תעביר לפרסמות. כן. תעביר לפרסמות. פרסומות. או, בבקשה.
אתם איתנו, חזרתם אלינו, ערוץ 20, שאל העם, אנחנו עם העם, לא עם הסוקרים. מה העם חושב על הסגר? רוצה להדק אותו יותר, הוא מסכים עם זה? או שהוא מתנגד? מה עובר לו בראש? אנחנו איתו ישירות, שימו לב, כבר חזרנו, והכנף הזה שפתוח עכשיו, עוד מעט ביום ראשון, האמיתי, עכשיו אנחנו מצלמים את זה ביום חמישי, לפני הסגר, דקות לפני הסגר המסוגר. כשאתם תראו את זה, כבר בטלוויזיה כבר לא יהיה פה כלום, כבר לא יהיה סגור, נכון? רק בטלוויזיה תראו את הבקלאות. מה יהיה, למה? ככה המשנה רוצה, ככה יהיה. קוראים לך? יוסף. יוסף, תגיד לי, אתה בעד הסגר המסוגר? כרגע כן. למה? כי יש הרבה חולים. אתה לא תעבוד! אז מה, כסף בא, כסף הולך, הבריאות. אתה אומר צריך לסגור בגלל הבריאות, אה? ברירה. קבלים מענקים, מה נעשה? אתה אוהב את ביבי? רק ביבי, דואג לנו. הוא רק סוגר כל הזמן. אבל הוא דואג לנו מהצד השני, למענקים, לחופשות, מה יותר טוב מזה? אתה עם הסגר, אתה אומר יהיה בסדר. הכל בסגר, מה שנקרא. הכל בסדר, הכל בסגר. היידה. מה שלומך, איך קוראים לך? אני בסדר, אני יודע מי אתה, אתה בסדר. מי אתה? אני סודי. מה, שמך, נו? רק שמך. הפרטי? כן. צביקה. צביקה! צביקה, אתה בעד הסגר המסוגר או נגדו? אני בעד, בעד, בעד. תסביר מדוע, תנמק ותפרט. תראה, אולי זה יעזור, צריך לנסות. עד עכשיו ניסינו כבר חמש פעמים סגרים. לא, אבל תמיד קלקלו, אולי הפעם יצליחו לשמור על זה. אתה אומר שאין ברירה, צריך סגר? תראה מה נעשה בשוק, תסתכל. יש סגר. תראה מה נעשה בשוק, תסתכל. מה, מלא? אבל עכשיו זה סגר לא מודק. זה לפני המודק. לא חשוב, מודק. סגר, יש סגר, מילה סגר? כן. שימחקו את זה. זה לא סגר. לא, זה לא סגר. אולי עכשיו שהסגר מודק יתחיל ביום חמישי, זה... תראה, אולי. אז אתה בעדו. אתה אומר שזה יכול לעזור. כן. כן? 100%. אתה בסדר, אני מכיר. אני בסגר, לא בסדר. אתה בסדר ובסגר גם כן. מה, זאת אשתך? אשתך? לא. נראה לך? לא, חשבתי אשתך. בטלוויזיה משהו. תודה רבה, תודה רבה. משהו. איך קוראים לך? לאה. לאה, לאה, את בעד הסגר המסוגר או נגדו? אני בעד כל דבר שהממשלה מחליטה בגלל שהמחלה הזאת אף אחד לא אשם שהיא באה לפה. אבל הסגר ינצח אותה? אנחנו ננצח אותה. אנחנו בכל המלחמות היינו מאוחדים. פה אנחנו לא מאוחדים. זה הבעיה. אבל את אומרת שהסגר הזה זה יכול לעזור? כן. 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 צריך לעזור. רק שהדתיים יהיו איתנו, הדתיים יהיו איתנו, אנחנו נגמור מזה. זה הדתיים ויש סגר והכל הזה, סגר מסוגר. כן. עכשיו זה סגר, זה לא כך סגר. מה שלומך? סדר. תסתכלי לפה, איך קוראים לך? עינב. בת כמה את עינב? בוא נעמוד ככה עם הגב לחנות. בת כמה את? 18. את מצביעה בבחירות כבר, נכון? יש לך בחירות, את כבר מצביעה בבחירות הקרובות? בעזרת השם. את תצביעי בעזרת השם. תגידי, את בעד הסגר המסוגר? כן, שיהיה פחות תחלואה. אז את אומרת, כל זה כמו שקורה פה לא יהיה בזה, הכל יהיה סגור. נכון, כאילו אני לא בעד, אבל אני כן בעד. תסבירי, אני לא בעד, בלבלת אותי, את בעד או לא בעד? אני לא בעד שיסגרו את החנויות, כי זה כאילו, כמו סופרים. אז אני נגד הסגר. אם אתה אומר, אז כן. אמר שאת בעד הסגר, אבל. תחליטי, בעד הסגר, אני צריך תשובה חד משמעית ברורה. עושים פה איזה הפלאה? נגד, נגד. נגד הסגר? נגד. תסבירי, תנמקי, תפרטי ומדוע. כי לא מגיע לאנשים האלה שיסגרו להם את החנויות. תקשיבי, יש פה תחלואה, היא עולה. אז מה? וזה הפרנסה שלהם. אז מה, אלה פרנסה ויהיו חולים, מה זה שווה? אתה מתקיל אותי. פרנסה בקבר? מה אלה, פרנסה בקבר? כן. אז תחליטי, את בעד הסגר או נגד הסגר? נגד. אז למה אמרת שאת בעד? שכנעת אותי. בעד או נגד? נגד. נגד? סופי. סופי. ואת אומרת שאם עכשיו כל אלה פה יהיו חולים, לא אכפת לך. לא, הם ישמרו על ההנחיות, לא יהיו חולים. הם ישמרו, לא יהיו חולים? אם התחלואה תעלה עוד ועוד, לא נסגור אף פעם? נסגור. בעד לסגור או לא בעד לסגור? די, הרגת אותי. את נגד? נגד. לא בעד? לא בעד. איזה מתוקה, תודה רבה לך, כל הכבוד. מה שלומך, יקירי? בסדר. שמך בישראל? יואב. תכף. מה שלך? יואב. יואב? זה יואב הצדיק. מה, אתה בעד הסגר מסוגר או נגד הסגר מסוגר? הולכים לסגור פה לגמרי את הכל, לא באמת, כי עכשיו זה לא ממש סגר. רצוי שלא. עדיף שלא. עדיף שלא. למה אתה נגד הסגר, תסביר? אני לא נגד הסגר. מה אתה שלא? אני לטובת הציבור. מה הציבור אומר? מה שטוב לו.
מה אתה רוצה סגר או לא רוצה סגר? בעדו או נגדו, מה אתה מסבך עם הציבור? אני... אני תומך בראש הממשלה. הוא אומר סגר. סגר מתאים לי. אם אתה אומר ביבי אמר סגר, זה יהיה סגר. כן. אתה הולך איתו באש ובמים. באש ובמים. אז בעד סגר. בעד ביבי, בכל הכוח. כן? בטוח. אז הוא אומר בעד, כי ביבי בעד. מי שבעד זה בעד. טוב, תודה רבה. כל הכבוד. מה את אומרת, בעד סגר או נגד סגר? איך קוראים לך? אני בעד סגר. איך קוראים לך? שם, שם. קוראים לי מירב. מירב הצדיקה. תגידי, את בעד סגר או נגד סגר? בעד סגר. הגיע הזמן שאם מטפלים בבעיה הזאת, אז עד הסוף. נטפל עד הסוף. הבאנו חיסונים. נכון. דאגו לאנשים. את הבאת, זה ביבי הביא, את הבאת חיסונים. ביבי הביא בשבילי. נכון. אני בשבילו, תמיד. תמיד. את אומרת רגע שנייה, אז כל הסגר פה שיושב סגר זה סגר קומפלש. צריך לסיים עם זה. עכשיו גם שם יש סגר, גם פה יש סגר עכשיו. זה לא סגר. עכשיו יתחיל הסגר. האמיתי יתחיל הלילה. הלילה יתחיל הסגר. ואת בעדו. אני בעדו. כל הכבוד. אנחנו נסיים עם זה. למה? למה? כי המחלה הזאת מתפשטת כמו אש בשדה קוצים, ואנשים מתים, מבוגרים מתים. ביבי עובד נכון. ביבי עובד מצוין. ברוך השם. תודה רבה לך. נאורי, אתה בעד הסגר, נאורי, או נגד? יש לי משהו אחר, עזבו אתכם סגר, למה עוד בחירות? מי ישלם עוד 2 מיליארד שקל? זו שאלה טובה, אבל היא לא מתאימה להיום. אתה בעד סגר או נגד סגר? תגיד לי בעד או נגד. אני אומר הדבר הזה. אתה נגד סגר. שאלה קשה. חצי חצי, צריך פתוח, לא סגור מדי ולא זה. אתה פחד להגיד משהו, אה? תגיד, בעד או נגד? נגד. נגד הסגר, למה נגד הסגר? נגד הסגר, נגד סגר ממש, כי וואלה עכשיו אנחנו בסגר. אז או שתעשו סגר, למה יש מלא אנשים שנופלים בזמן הזה, או שלא תעשו סגר. אל תעשו משהו באמצע כדי לתת לנו עוד סגר, תמיד הראש לי. עכשיו אתה נגד. מה זה? עכשיו אתה נגד. אני נגד המשחק הזה, אתה רוצה סגר? תן סגר, סלמת. הנה, עכשיו הולך להיות סגר חש... זה סלמת, אבל מה השבועיים האחרונים שעברו עכשיו? איפה הם? מי עכשיו? אם סגר אז מהודק לגמרי. אם עושים סגר, תעשה עד הסוף, אנשים נופלים בזה. עכשיו זה לא סגר, זה קשקוש. טוב, תודה, תודה לך, יקירי. מה שלומך, יקירי? איך קוראים לך? תזכיר לי את שמך. אני משה. משה, מה שלומך? איך אני מכיר אותך, משה? משה, אתה יודע, יש שאלה שאתה עונה עליה בכן או לא. אתה בעד הסגר המהודק או נגד הסגר המהודק? לא, אני בעד זה שאנשים יסתובבו חופשי ושיהנו מהחיים, וכל אחד שישמור על המסכה, על הבריאות, על האושר, שיתנו לאנשים לחיות. אתה לא רוצה סגר מהודק עכשיו? לא צריך, למה? לא, אין צורך. אנשים מתים, מה זה? אנחנו אוהבים את ביבי, ומה שביבי בסוף יחליט, זה מה ביבי רוצה סגר מהודק. אז אנחנו נעשה מה שהוא רוצה, אין מה לעשות. הוא מבין קצת יותר טוב מאיתנו. אז אם אתה אומר, לפני שאתה אומר שאתה בעד הסגר מהודק, כי ביבי אמר שהוא רוצה. אני בעד ביבי, אז מה שהוא אומר זה קדוש. אז הוא אמר שהוא רוצה סגר מהודק. אין בעיה, אנחנו נזרום איתו, מה שהוא יגיד אנחנו עושים. נעשה ונשמע. אני אוהב אותו אהבה אמיתית. אני, אמנם הוא ירושלמי, אנחנו מהמושב בצפון, כל המושב, כל האזור, הנשים והגברים, הזקנות והזקנים, כולם אוהבים אותו אהבת אמת. קדימה. אוהבים אתכם, תודה רבה. תודה רבה, מה שלומך? בסדר, מה שלומך? שמך בישראל? מיכל. מיכל? ובלונדון גם מיכל? לא, זה שם של מיכל. מיכל זה גג בארץ. כן, גג. מיכל, תקשיבי לי, את בעד הסגר המהודק או נגדו? נגדו, שלא יסגר, שכל הם יעבדו, שלהם פרנסה טובה, שלהם הכל. ומה אם התחלואה לא תעלה בינתיים? לא, הכל שירד. אבל זה לא יורד, אם אין סגר זה יעלה. כן, יש סגר, שלא יש סגר, שיהיה להם טוב, שאנשים יעבדו, יהיה להם פרנסה טובה. את נגד הסגר? אה? את נגד הסגר? כן, נגד. את רוצה שיהיה חופשי? לא אכפת לך, אבל שאנשים יהיה להם את החיידק, את הנגיף. אבל שהם אנשים שישמרו, ישימו מסכה. יעבדו וישמרו. כן, שיעבדו וישמרו. אבל זה לא עובד, אם אין סגר הם לא עושים את זה. נכון, אבל צריכים לעשות. שיהיה להם טוב, שהם יהיה להם איזה, עמד יש סגר, אז מה יהיה? גם, הם כבר סוגר כבר מחר, את כל השוק, את הכל. בקיצור, את נגד הסגר המסוגר. מה שמך יקירתי? שמי סיגלית. סיגלית. איי, סיגלית, איך אני אשם מאוד יפה. סיגלית, הולכים להדק את הסגר עוד יותר, ממש מחצות הלילה. האם את נגדו או בעדו? האמת שקשה לי להגיד, את האמת אני אומרת. מצד אחד, אני נגד הסגר. כי תשמע, קשה לנו, אנחנו כבר הרבה זמן בתוך הדבר הזה, וזה באמת די נמאס. מצד שני, אם יהיה סגר, כמו שצריך, סגר באמת אמיתי, אז באמת אפשר יהיה לצאת מהדבר הזה ולהמשיך הלאה. ולנהל חיים נורמליים. סיגלית, קצת נלבלת אותי, אז לא הבנתי, את בעד הסגר או נגד הסגר? אז אני אמרתי, אני גם בעד הסגר, אני יותר בעד הסגר, כי אני רוצה שכבר אנחנו נצא מהדבר הזה ונגיע למקום טוב ויהיה לנו כבר
חופש ונוכל ללכת בחופשיות ולהתחבק ולהתנשק ולהתקהל. התגעגענו לימים. את נשקנית? מאוד. בטח, אני נשקנית ואני חבקנית. רוצה חיבוק? לא, אסור לי, שלום הרשה לי. אסור לי. אז את אומרת שאת בעד הסגר, סגלית. אני בעד הסגר, כן. למען הבריאות ומדינת ישראל, אנחנו חייבים לציית ולהגיע לבריאות טובה לכולם. אמן, אמן, אמן. אמן ואמן, אמן, תודה רבה לך. מעומק הלב, סגלית, את נפלאה. את נפלאה. שלום, רגע, מה שלומך? מה נשמע? שמך בישראל? רבקה. רבקה? רגע, סיגלית, שנייה, רבקה, את בעד הסגר או נגד הסגר? אני בעד... וואי, לא יודעת. תחליטי, תעשי אין דנדינה ותגידי לי. לא, אני חושבת שזה לא בסדר, הרוכלים, כל ה... כן, הסובלים. שהמשק הולך. חשוב לשמור על המבוגרים, אבל... אז מה עושים? אם לא יסגרו, אנשים יאכלו. ואם יהיה סגר, אנשים יאבדו את הפרנסה. שמע, אם אתה, אם אני, כולם נשים מסכות... נעשה תכף חיסונים, הכל יעבור, אבל המשק, זה הורג אותנו יותר מהחור. אז את נגד הסגר? כן. את נגד הסגר? לא ככה. את אמרת לי שאת נגד הסגר. שנייה, אני בעד הסגר, כי אין ברירה. ברגע שכולם סגר אחד, כולם יעשו מה שצריך, אין יותר סגרים. את בעד הסגר? אני בעד הסגר, לא בעד השבתת המשק. זה לא, סגר אמיתי צריך להשבית את הנשק, אין מה לעשות. אפשר סגר מהודק ואנשים יעבדו. אבל זה סגר שלישי וזה כבר לא עובד. אז תגידי שאת נגד הסגר. את נגד הסגר? אתה הורג אותי. אני רוצה תשובה. נגד או בעד? אני לא יכולה, מבלבלת אותי את. תגידי לי, את מצביעה בבחירות עכשיו. לא יכולה, גם ליכוד, גם... תראה, אם זה היה סגר הראשון, הייתי אומרת שאני בעד. סגר ראשון היה עבד, לא עבד. סגר שני עבד, לא עבד. אז את נגד הסגר? אני נגד הסגר. יפה, תגידי, מה, מתביישת? תגידי, אני נגד, למה צריך להתבייש? הולכת לצחור וסחור. תגידי, אני נגד הסגר. כולם לשמור על ההנחיות ונהיה בריאים. את נגד הסגר? נגד. מה את אומרת? מה את, שנייה. רגע, סיגלית, מה את אומרת? נגד הסגר? נגד הסגר. למה נגד? כי אני לא יכולה לשבת בבית, אני נפגעת פעולת איבה. שמך? מרים. מרים, כן. אני נגד הסגר, כי אני עברתי פעולת איבה ואני לא יכולה להישאר בבית. מה עברת? פעולת איבה. אני נפגעת פעולת איבה. את צריכה לצאת החוצה. כן, אני מוצאת את עצמי, אם אני נמצאת בבית, אני מוצאת את עצמי בכל מיני מקומות שאני רוצה אפילו להתאבד. אז לכן אני רוצה לצאת כמה שיותר בחוץ. אמרתי גם למנהלת של העבודה שלהם, עכשיו אמרתי, אם יש בראש ובראשונה, אני הראשונה שעובדת, לא אכפת לי, יוצאת מהבית. אז אולי את צריכה לקבל פשוט אישור פרטי שלך שאת יצאי החוצה, אבל השאר יהיו בסגר. הלוואי, ממי אני יכולה למצוא את האישור הזה? יש עם מי לדבר היום? אני אדבר עם ביבי. לא אמרת שום דבר, הלוואי. תראה, אני בעד ביבי, אני אבחר רק בביבי. אין מה לעשות. אין מה לעשות, את צודקת 100%. תשמעי, אנחנו נזמין אותך עכשיו את הפרסומות, לא פרסומות, מעברון, ואז אני אשקל את כל התשובות שלי, ואני אגיד לכם כמה 4% נגד או בעד, ומה התוצאה הסופית, ומה יצא בכל השאלות האלה. עוד כמה שניות, מעברון וחוזרים. תודה רבה לך. תודה רבה, תודה רבה. חזרתם אלינו, כי אנחנו כאן שקללנו את כל התוצאות של כולם, של העוברים ושבים, שאלנו פה הרבה אנשים, לא סוקרים, אנשים אמיתיים, שאמרו אם הם בעד הסגר או נגד הסגר המהודק, המהודק שמתהדק, ואם עוד יותר מהודק, ואם נגדו או בעדו, חישבנו, שקללנו, הפכנו אחוזים, חילקנו והגענו לתוצאות סופיות, משוקללות ונכונות. כאן בירושלים, פה בשוק מחנה יהודה. אמיתי לגמרי, לפי הבדיקות שלנו, באופן סופי, התשובה אומרת, והיא ברורה לחלוטין, ש60%, שזה הרוב, 60% בעד הסגר. 60% רוצים להדק לגנת הסגר, לגמור את זה אחד ותמיד, שלא יצאו מהבתים, שבאמת יעבור כבר אחרי החיסונים והסגר, אולי תעבור כבר המגפה ונוכל לצאת לחיים רגילים כמו פעם, נחזור לשגרה. אז לכן 60% בעד הסגר המהודק, ו40% רוצים לפתוח ולחזור לשגרה, לא רוצים שום סגר. אלה התוצאות כאן בירושלים, מחר נהיה עם שאלות חדשות, תוצאות חדשות, מקומות חדשים, משאל עם, 6:30, ערוץ 20, להתראות.